היי, ערב טוב, ערב טוב, שבת שלום. שוב אנחנו בספורט לייב צ'אט, והערב אני מאוד מאוד מתרגש. עוד מעט תהיה איתנו מתן בלו. בואו נראה מי כבר עולה איתנו. כמובן, ג'ודה בלה, תומר תירוש, מיקי מגל, דורין בראל. וואו, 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 איזה כיף. מילרסטאר, וואו, איזה יופי. היי אתי, אמא של מתן, אתי בלו, יובל אילון, יובל און הנס, שהתארח כאן אצלי, והיה פשוט רעיון מדהים, יובל, שתדע לך. איריס קזז, יעלי, מי סיסטר, ודורין מי סיסטר, שתי אחיות שלי גם. אדר לוי, אלוף ישראל לשעבר בטמפולינה. גל בלו, עוד אלוף ישראל בטרמפולינה, איזה כיף. כולם עולים ועולים. פאשה גולידוב, מה קורה פאשה? לילי, איגור, אני ככה מקריא את השמות שעולים אט אט על המסך. היי אורית, אורית גפני, מישראל ריתמיק, מהדף הנהדר הזה. כיף כיף לראות את כולם מצטרפים. אז כפי שאמרתי קודם, מתן בלו הערב איתי כאן בספורט לייב צ'אט. עוד מעט נספר לכם קצת על הרקע של מתן. איצה דיגה וג'וליה, היי ג'וליה, ג'וליה שניידר, הלל, לימוריקוט, בל ליפקין. נחמד, נחמד, בואו, בואו, תצטרפו אלינו, עוד מעט מתן בלו, הנינג'ה שלנו. Mon grand fils chéri, גם בצרפתית כותבים לנו, איזה כיף. אז כן, עם מי השידור היום? השידור היום עם מתן בלו. למי שלא מכיר, מתן התפרסם מאוד בתוכנית של נינג'ה ישראל. מעבר לזה, הוא ממציא שיטת הג'ימנספיט. תומר תירוש שואל אותי אם אני מכיר את מתן לפני הנינג'ה. עוד מעט, עוד מעט אתה תשמע הכל, תומריקו. עוד מעט תשמע אם אני מכיר את מתן מלפני הנינג'ה. יש בטח כמה אנשים שצוחקים ששומעים את השאלה הזאת, כאלו שמכירים את הרקע שלנו. לחיים. אז כן, מרגש ומתרגש מאוד לארח היום את מתן. היי מיקי מגל, מה קורה? מה שלום אריק? מה שלום הילדים? איזה כיף לראות את כולכם. כולם מתרגשים ונרגשים לקראת המפגש הזה. אני רוצה להזכיר לכם שבספורט לייב צ'אט עד כה היו כאן אורחים באמת מכובדים. כל הרעיון של הפרויקט הזה, כל הרעיון של הפרויקט הזה של הספורט לייב צ'אט מדבר על לארח ספורטאים מהארץ ומהעולם, הספורטאים שבאמת השפיעו, עשו משהו בחייהם. התחלנו עם אלכס שטילוב, הגדול מכולם, המתאמן שהולך לעשות אולימפיאדה רביעית. אז הוא היה האורח הראשון שלי, ואני בטח ארצה להזמין אותו שוב. והיה פה ארטיום דולגופיאט, סגן אלוף העולם בתרגילי קרקע, ואנדרי מדוודב, סגן אלוף אירופה בקפיצות, והיה פה אריק זאבי, המדליסט האולימפי בג'ודו, הגיבור שלנו. ומי עוד היו פה? יובל אילון, אלוף ישראל לשעבר, שהוא בעצם נקרא יובל און הנס. היי יעקב, מה העניינים ג'יי? עוד אלוף ישראל שמצטרף אלינו. ומי עוד היה? מריאן דרגולסקו מרומניה, עם הרבה מדליות אולימפיות באמתחתו, ודניאלה סיליבש, עוד מתעמלת אולימפית שהתארחה כאן. מהאומנותית הייתה לינוי אשרם ונטע ריבקין המדהימות. וכן, ועוד, וכמובן נלי קים, נלי קים המתעמלת אגדה, עם מלא מדליות אולימפיות ומדליות מאליפויות עולם, שהיא בעצם הווייס פרזידנט של ה-FIG, הפדרציה הבינלאומית, אז היא גם התארחה כאן לפני כשבוע. והרשימה עוד ארוכה.
אני חייב לספר לכם שכשהתחלתי את הפרויקט הזה, לא ידעתי לאן זה ילך ומה יקרה עם זה, אבל מסתבר שזה תופס ואנשים אוהבים את זה, ועוד ועוד ספורטאים ואנשים שקשורים לספורט רוצים להתראיין. אז אני מזמין את כל הספורטאים שביניכם. יוכל לראות את כל הרעיונות האלו. יש פה כמה שכותבים לי שנתקע קצת. האם זה נתקע? בואו תכתבו לי האם האינטרנט עובד או נתקע. ואחר כך נוכל גם להזמין את מתן לעלות. אני אשמח לתגובות שלכם מה קורה עם האינטרנט, אם אתם רואים אם השידור עובר כמו שצריך. תכף אנחנו נבדוק. עכשיו סבבה, יופי, יופי, יופי. לפעמים זה נתקע ואחר כך חוזרים לזה. אוקיי, אז חברים יקרים, היי תומר, תומר ווטנמי, סטוטח, איזה כיף. עלית לראות את החבר שלך. אני מזמין את מתן להצטרף אלינו. מתן, ברגע שאתה מוכן, please ask for requests. ותעלה איתנו שרון שאולי מהקרוספיט, שרון התותח. וואו וואו וואו, כמה כוכבים יש כאן היום. חברים יקרים, תכף יעלה מתן בלו ונארח אותו כאן. תוכלו גם לשאול שאלות תוך כדי הצ'אט שלנו. אנחנו מוגבלים בשעה, אז אני מניח שמתן ואני נמשוך את הזמן כי יש לנו הרבה על מה לדבר. אז מתן, ברגע שאתה מוכן, הנה בוא נצרף אותך, מתן בלו. תכף אנחנו נראה אותו, את מתן בלו התותח שמצטרף אלינו ברגע זה. מה קורה? מתן, מתן, מה העניינים? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר גמור, אנחנו שנינו מתרגשים, אה? לגמרי, אתה לא מבין איך התרגשתי. אני גילוי נאות, מה שנקרא, רוצה לספר לעוקבים שלנו ולכל מי שרואה אותנו כרגע ויצטרף אלינו, שאני מכיר את מתן עוד לפני שהוא נולד. זאת אומרת, עוד שהוא היה בבטן של אתי, אמא שלו, ועוד לפני זה. נכון. כל מי שמכיר את ההיסטוריה המשותפת שלנו יודע שאנחנו מכירים בעצם יום הולדתך, גם היכרות של המשפחה, חברות הרבת שנים שלי עם ההורים שלך ועם כל המשפחה, ועוד מעט ניגע גם בדברים אחרים, אבל אני רוצה דווקא מתן להתחיל מנקודה שבה אתה עף באוויר ונופל תוך כדי חתונה של חבר עם מצנח כזה שמעיפים אותך, מין כזאת, אתה יודע, מין דבר כזה עגול שמחזיקים ידיות בצדים, ותוך כדי פן וכל זה. אני רואה את זה בדמיון שלי כאילו בסלואו מושן, כן? אתה אף באוויר, נוחת על הרגל, למעשה מרסק את הרגל שלך, ומפה משהו בחיים משתנה. אז בוא תן לי את הפוינט אוף יו שלך, כי אני רוצה דווקא להתחיל מהנקודה הזאת. וואו, התחלנו קשוח, אה? כן. אוקיי, אז קודם כל נעים מאוד, שלום לכולם. מה, מאיפה להתחיל? מתחיל מהמכה, מהנפילה? מה עובר בראש של ספורטאי אדיר כמוך, שנמצא בשיא הקריירה, בפרסום של נינג'ה, כל מה שאתה עושה בחיים,
ופתאום, אתה יודע, הכל מתרסק תרתי משמע. מה עובר לך בראש באותו זמן? כן, אז אני, אוקיי, אז זה קרה באמת לפני 10 חודשים, הייתי בחתונה של חבר, בדיוק באותו שבוע סיימתי את הגמר של הנינג'ה השני, זאת אומרת, הגעתי שם לגמר, וזה היה הגמר השני, העברתי דירה בדיוק, הייתי נורא נורא עייף, הייתי מותש, פיזית, נפשית, זאת אומרת, רציתי רק חופש, והגיעה החתונה הזאת, חתונה של חבר טוב, התאספנו ככה כמה חברים, הגענו לשם, זה היה בנתניה, ואמרתי שאני רוצה להיות כמה שיותר קרוב לאירוע, זאת אומרת, כמה שיותר קרוב לחבר'ה ולריקודים, אבל הייתי נורא נורא עייף. ובאחד הפעמים שעברתי שם ככה, בדרך לבין הבר, אפילו לא שתיתי, פתחו שם כזה כמו מצנח, כמו יריית בד, דחפו אותי עליה, זאת אומרת, אתה יודע, ציפו ממני אולי לבצע שם סלטות, אני יודע שאנשים חושבים שנפצעתי מסלטה, אבל סלטה לא הייתה שם, פשוט נזרקתי לבד הזה, מצאתי את עצמי פתאום על הגב, על הבד, והיה כזה 1, 2, 3, הייתי באוויר, אני זוכר שהיו פליקרים, אני זוכר שלא הבנתי מה קורה איתי, ואתה יודע מה זה להיות מתעמל, זה, אני תמיד יודע איפה אני נמצא, זה כמו חתול, ופשוט סגרתי את עצמי ככה, פשוט להגן על הראש, כי ידעתי שמשהו לא טוב הולך לקרות, אבל חשבתי שאני נחת על הבד, ולמעשה מה שקרה, הם זרקו אותי מעבר אליהם, כי הם היו שיקורים, ונחתתי מגובה של 3 מטר על הברך. והרגע הזה היה קודם כל בום, מטורף, מטורף. כמה חבר'ה שהיו מסביבי אמרו שהם שמעו ממש את הרצפה, זאת אומרת, תוך כדי המוזיקה והשולחנות שם זזו והכיסאות, כי זה עצם נורא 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 מרכזית, עצם הירך. והבום הזה היה בום שבחיים לא הרגשתי. זאת אומרת, זה לא, אתה יודע, בתור ספורטאי אתה חווה פציעות, אתה חווה קרעים, אתה חווה כל מיני נקעים, אתה חווה כל מיני דברים לא נעימים, אבל זה היה כאב שבאותו רגע תפסתי את הרגל על הרצפה ואמרתי, פאק, פאק. והרגשתי שאני לא יכול ליישר את הרגל. וחבר שם ניסה להרים אותי, והוא כמובן גם היה שיקור, אני פשוט הייתי עייף וכאוב. כמו שאמרתי, בכלל לא שתיתי, כאילו כלום, סודה. והייתי על הרצפה והסתכלתי אליו, והוא אמר לי, קום, הכל טוב. כאילו, אתה יודע, גם אנשים מסביבי אמרו, נינג'ה, הכל טוב, הוא יקום. אתה יודע, מצפים ממך. ואני על הרצפה בחוסר עונים שבחיים לא הרגשתי, ואני מנסה לקום. מנסה פעם אחת, לא מצליח. מנסה פעם שנייה, ולאט לאט, האדרנלין, אתה יודע, ושני חברים ניגשים אליי, רצים אליי ומרימים אותי, ופשוט סוחבים אותי החוצה תוך כדי שאני אומר, אלוהים, ישמור, אלוהים, אלוהים, אני כאילו כבר רואה כוכבים, ואני רק מסמן להם איפה להניח אותי, ואומר להם להוריד לי את החולצה, כי אני פשוט מזיע כולי, זה הכרה. אתה יודע, אני מספר לך את זה עכשיו, אילן, ואני רועד, אני פשוט ברעידות. אתה מספר לי את זה ואני נושך את השפתיים, כי אני כאילו ב... אתה לא מבין איך אני רועד עכשיו, זה מטורף, כאילו אני לא יכול להסביר לך, זה כאילו מחזיר אותי לרגע הזה של הטראומה הזאת. אני יודע, אני יש לי דמעות בעיניים רק ממה שאתה מספר עכשיו, ואני, אתה יודע, זה... אני רועד, אני ממש רועד. ומשם, אתה יודע, long story short, ככה, כדי לא להעלות את כולם, עברנו 24 שעות כמעט, של סיוט, ממש סיוט. כמו שאתה באיזה סט נוראי של כושר, ואתה מרגיש שעשר שניות לא זזות, אז ככה 24 שעות, והרגשתי פשוט כאבים איומים. הגעתי לבית חולים, הרופא קיבל אותי, ישר אמרו לי שחייבים ליישר לי את הרגל, כי פשוט הייתי מקופל בצורה כזאת, ומשכו לי את הרגל, אני לא אשכח שאבא שלי, יהודה, שם לי מגבת בפה, חבר תפס אותי מצד אחד, הוא תפס אותי מצד שני, כמו אישה שיולדת, וקמתי מהמיטה, אחרי מורפיום, אחרי הכל, אחרי המשככי כאבים, וצרחתי לאלוהים, צרחתי מכאבים, זה פשוט היה מטורף, זה כאב שאי אפשר להסביר אותו, אי אפשר להסביר. אז באמת, לטובת הצופים שעכשיו מצטרפים, הנזק היה שריסקתי את שריר הירך, את שריר הירך, אני אומרת, עצם הירך, בצורה, הם קוראים לזה בצורה סיבובית, בצורה ספירלית, ככה שנורא נורא קשה לאחות. אם אני צריך לתת ככה דוגמה מחיי היום-יום, אז אם נופלת לך ככה כוס מהיד או צלחת,
והיא נשברת כזה בצורה נורא ברורה, אז אתה יכול להדביק אותה. אבל אם אתה כן. מפוצץ אותה על הרצפה, ככה לחתיכות, אז לך תחבר את זה. וזה מה שקרה שם. ומה שהבנתי, גם הרופא פשוט בניתוח, הוא שם לי חתיכת ברזל ככה מסיבית, 9 ברגים, עשה עבודה מטורפת כדי לחבר הכל, שאב את העצמות, החזיר את העצמות. לא כיף. לא כיף. וואי, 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 וואי. אני לפני שאני אמשיך לשאול אותך על זה, אני רק רוצה להגיד ערב טוב למי שהצטרף אלינו ועוקב אחרינו עכשיו, וכבוד הוא לי שאורן סמאג'ה, אני יודע שהוא היה אצלך באימון עם החבר'ה שלו לא מזמן, אז אורן סמאג'ה, המדליסט האולימפי והמאמן מספר אחת בישראל, עם הישגים מדהימים, אז אורן, אם אתה איתנו ושומע אותנו, כבוד גדול של שנינו שאתה עוקב, ואני מזמין אותך, אתה יודע, אתה מוזמן בהזדמנות להתארח גם, אין ספק שאורן שבר פה הרבה תקרות זכוכית במדינה, תרתי משמע, תרתי משמע. לגמרי. מתני, אני דווקא, אבל מעבר לעניין הפיזי ומה שקרה, אני רוצה נפשי. דווקא להתייחס להיבט המנטלי, כן, בפציעה הזאת. כן. ברגע הזה, בזמן הזה של החיים שלך. אז תראה, קודם כל, דיברתי מאוד על הפן הפיזי עד עכשיו, כי זה באמת כאב שמחזיר אותי ככה ועושה לי רע בגוף. ההתמודדות, זאת אומרת, בחיים לא נפצעתי בצורה כזאת, וזו פציעה שכל מי שמבין עניין, ראה את הצילום, הבין מה קרה, ואמר אוי ואבוי. זאת אומרת, אתה יודע, אנחנו שומעים הרבה על רצועות צולבות, אנחנו שומעים הרבה על כל מיני דברים כאלה, אתה יודע, כתף ולברום, ודברים נורא נורא שכיחים, ופתאום ריסוק ירך ספירלי, כאילו, מה זה? מה קורה פה? מה הוא עשה? כאילו, זו הפציעה הכי מיוחדת שיכולתי לבקש. ולא הבנתי כל כך מה קרה, זאת אומרת, גם שהגעתי לשיקום, והגעתי יומיים אחרי זה, לא הבנתי מה קורה, זאת אומרת, לא יכולתי לדרוך על הרגל, והייתי אחרי ניתוח, אבל הייתי עדיין בהיי כזה של, אוקיי, נפצעתי, אני ספורטאי, אני אחזור. כאילו, לא הבנת בעצם את חומרת הפציעה, כאילו, מה זה אומר? יותר מזה, גם שרופאים אמרו לי, תקשיב, יהיה לך עכשיו שנתיים של שיקום, ככה, תקשיב, זה מטורף. אמרו לי, אתה כמעט שנה לא תוכל ללכת, חצי שנה אתה כנראה לא תדרוך על הרגל, ויש לך שנתיים של שיקום שלא בטוח שתוכל לרוץ, לא בטוח שתוכל לקפוץ, לא בטוח שתוכל לעשות את הדברים שאתה אוהב, סקי, סנובורד, סקטבורד, גלישה, בטח שלא נינג'ה, וזה כאילו עובר לידך, אתה כאילו שומע את זה, אתה בוחר אולי שלא לא באמת לשמוע, אתה קצת תותם את האוזניים, שם כזה אצבע באוזן, ואתה אומר, אוקיי, בסדר, אתה יודע, אנחנו ספורטאים, אנחנו אוהבים כזה גם ללכת נגד, בעיקר שזה ככה לשבור, כמו שאמרת, תקרות זכוכית, ואני חושב שרק אחרי, רק אחרי שהגעתי לשיקום, ואמרו לי פעם ראשונה להרים את הרגל, זאת אומרת, אתה יודע, כאילו, ממש להניח את הרגל, כמו שאני עושה עכשיו, ולהרים אותה לגובה, ולא הצלחתי, הסתכלתי על הרגל, אני מסתכל עליה, אני משדר לה מהמוח, לעלות, והיא לא זזה. אני משדר לה פלקס פוינט, והיא בקושי זזה, אתה יודע, ואני אומר, ואם ישמור, מה קרה פה? מה קרה פה? ושם, שם זה תקף אותי, אני יושב שם בניצן, הבת זוג שלי הייתה איתי שם ביום הראשון של השיקום שהגעתי, כמו מסכן עם ההליכון, אתה יודע, ששבוע לפני זה אני לוחץ על הבאזרים בגמר, וטירוף, כאילו, בשיא הכושר, ואני מסתכל עליה עם דמעות בעיניים, ומלא אנשים מסביבי, אתה יודע, וראו, ונינג'ה, ואיזה יופי, ואני אומר לעצמי בלב, ואני מסמן לה, שאני עוד רגע בוכה, אני עוד שנייה בוכה, אני מתפרץ, אני מפוצץ מבכי. ושם זה הקע בי, שם זה הקע בי, וחזרנו לרכב, ופשוט התחלתי לפקוט, כמו ילדה קטנה עם קוקיות, כי זה פשוט היה פרץ של כזה הבנה, ואיזושהי... וואי, אתה יודע, אני מדבר איתך על זה, ושוב, אני עדיין רואה את זה, מטורף, מה שזה עושה לי בגוף. אתה מכניס אותי לזה גם, מתני, אתה יודע, אני איתך בלב ובנשמה, זה כאילו לחזור לזה, זה מטורף. יכול להיות שמאז הפציעה לא ממש נגעת בזה, אתה יודע, עד כדי כך לספר לפרטי פרטים, זה מדהים, פשוט סיפור מדהים. כן, כן, אני ממש רואה את זה עכשיו, וזה... זה לא פשוט, תשמע, כן, אתה יודע, זה... אנחנו ספורטאים, מקצוענים, אתה יודע, זה,
אנחנו הרבה שומרים לעצמנו, במיוחד שזה ספורט עצמאי תחרותי. כן. ואתה משתף, אבל אתה לא רוצה את הרחמים, אתה לא רוצה שיגידו איזה מסכן, ואתה לא רוצה ש... אתה מבין? גם עכשיו, אני חושב שאנשים רואים אותי בפייסבוק ובאינסטגרם ובטיק טוק, לא משנה, ורואים אותי עושה דברים, והם אומרים, אה, הוא כבר בסדר, אתה יודע, ואנשים פוגשים אותי ואומרים לי, מה עם הנינג'ה השנה? זה עוד חודש וחצי מצולם, אתה הולך? הם לא יודעים ממה אתה מתמודד עכשיו. הם בכלל לא מבינים באיזה לופ אני, כאילו, הם לא מבינים. נכון, בחלק גוף העליון, אני חייב, אני עושה הכל, אחלה. אבל ברגל, השיקום זה כמו רכבת הרים שאין לה, שאתה בכלל לא צופה אותה. זאת אומרת, אתה לא יודע מאיפה זה בא לך. והפן הנפשי פה, ששאלת אותי לגביו, הוא כל כך, כל כך עדין, וכל כך, זאת אומרת, השנה שאני חוויתי, שאני עברתי, היא מטורפת, עם כל כך הרבה תובנות, וכל כך הרבה מחשבות, וכל כך הרבה זמן לבד. כן. התמודדות, אתה יודע, המשפחה שלי, החברה שלי, החברים, נורא נורא חיזקו. אבל בסופו של דבר, אתה מבין את המשפט אם אין אני לי מי לי. זאת אומרת, אם אתה לא תרים את עצמך, לגמרי. זה עבוד. זאת אומרת, לא משנה, לגמרי. אתה יודע... טוב, תשאל עוד שאלה שאני רגע ירגע. אני עוצר אותך כאן, באמת, ואני הולך טיפה אחורה, לקצת זמן לפני הפציעה, שנינג'ה ישראל עונה שנייה, אתה מועמד כמעט ודאי לגמר, ואני חוזר לחלק הזה שיחד איתך מתחרים גם עדי ניצן, זוגתך, המתוקה ניצן עדי. ניצן עדי שעלתה עכשיו גם ובוסרת לנו את אהבתה, אז זה ניצן ויהודה וגל, אבא שלך ואחיך. כל המשפחה. כן, והם שלושתם נופלים בשלבים הראשונים, ווואלה, אני זוכר את הפנים שלך, שאתה נכנס לאיזה מוד כזה, לזון של יו, עכשיו מה אלו נופלים לי עכשיו, עכשיו הכל עליי עוד יותר, גם ככה אתה במתח עם עצמך, אז בוא קח אותי לנקודה הזאת ש... אחרי הנפילה של שלושתם, וזהו, עכשיו אתה עולה להרים את הידיים, והכל עליך עכשיו, אסור לך לפשל. מצחיק שאמרת להרים את הידיים, אתה מכיר אותי כבר כזה ג'ימנסט, מרים ידיים לפני... נו, מה זה? תקשיב, הכי מצחיק שראו גם את יהודה מרים את הידיים לפני זה, זה משהו בטבע שלנו, זה לא, זה בכלל לא... כן, כן, ניצן, נפלתם בכבוד, זה בסדר, היא כותבת לנו... יודעת מה מזל, אני עושה מזל, זה. מזל שמתן היה שם. לגמרי. תשמע, היום מישהו שאל אותי, איך יכולת להכין את המשפחה, מישהו שמתמודד לעונה, שהוא ככה בחור מאוד מאוד חזק, עזרתי לו קצת, והוא שאל אותי, איך הכנת גם את המשפחה שלך, וגם אתה התמודדת? ואמרתי לו, אתה יודע מה, אני מסתכל אחורה, ואני אומר, וואו, זה מטורף, כאילו, כי גם להכין את עצמך כאטלט, וכנינג'ה, ואתה יודע, כספורטאי בכלל, ו... יש לזה הכנה פיזית ומנטלית מטורפת, אני לא צריך לספר לך, וגם לקחת את הכובע של המאמן, וזה ככה מתערבב ביחד, כי אתה חושב זה אחריות, אחריות כפולה, זה אחריות כפולה. אחריות כפולה, ואני גם קורא לזה אחריות משולשת, כי גם יש לך, אתה יודע, זה חברה שלי, זה אבא שלי, זה אח שלי, אז זה גם אחריות משפחתית, מעבר למאמן ומעבר לספורטאי. כן, היינו שם במוקדמות, הגענו ביחד, נורא נורא חששתי מהרגע הזה, לא ידעתי מתי ישלבו אותי, זאת אומרת, לא ידעתי מתי אני אעלה, גם לא אמרו לי מתי אני עולה. כן, גם אנשים לא יודעים שזה נמשך אל תוך הלילה, אתם עולים שם 4-5 בבוקר, זה פסיכי לגמרי, שעות אתה מחכה ומחכה עד שאתה עולה. מטורף, מטורף, זה יום עבודה, זה 24 שעות סביב השעון, ו... טירוף, הגענו לשם, הגענו לרגע המיוחל, עזוב שהיינו אמורים בכלל לעלות ב-12 בלילה, ובסוף הזיזו אותנו ל-3 בבוקר. אז בכלל היה טירוף. קיצור, הגענו לרגע האמת, אני כבר לא זוכר מי עלה ראשון, גל, לא גל, לא זוכר, לא משנה. נדמה לי שגל עלה ראשון, כן, ו... גל עלה ראשון, נכון. וניצן שנייה ויהודה שלישי, נדמה לי. נכון, אז גל עלה ראשון, ועשה באמת מסלול מדהים, אני מזכיר גם שהוא כבד שמיעה, אז הוא בכלל היה בלי המכשירי שמיעה, הוא לא שמע אותנו, גל זה בכלל, גל בכלל זה תופעה, גל הוא תופעה, זה אי אפשר לתאר. אני הזכרתי קודם שהוא גם אלוף ישראל בטרמפולינה לשעבר, וזה תופעה. נכון, גל זה אין דברים כאלה, שורד אמיתי. אז הוא ככה חיפש אותנו בעיניים, חיפש לקרוא את השפתיים שלנו.
הגיע עד למכשול האחרון, עד לתפיסה האחרונה, והחליק למים, ממש על המזרן האחרון, לפני הקיר. כמובן שאני מסתכל אחורה, אמרתי לו, הראש שלך כבר היה בקיר. זאת אומרת, אתה יודע מה אני מתכוון, כאילו חשבת קצת מוקדם מדי על השלב כן, הבא. כן, אבל בוא דבר על עצמך, אני רוצה אותך ברגע הזה הנתון, אחרי ששלושתם כבר מחוץ למשחק. אז זהו, אז אני קופץ קדימה, גל נפל, ניצה נפלה, ואז יהודה עלה. עכשיו, יהודה זה גיבור ילדותי, אתה יודע, זה אבא שלי, זה מושא הרצה שלי, זה מישהו שאני מסתכל עליו. זה גיבור של כולנו, מתן, אני בתור מתעמל צעיר, התחלתי להתאמן כשראיתי אותו כבר אלוף, רצתי אותו, אתה יודע. לגמרי. אז תחשוב, אתה יודע, שכחתי שהוא לקראת ה-60, ואתה יודע, הוא כבר לא ילד, והוא התאמן נורא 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 קשה, באמת, יאמר לזכותו אין דברים כאלה, וכשראיתי אותו נופל, אני פשוט הייתי בשוק, כי כאילו זה היה, אמרתי לו אחרי זה, אמרתי לו מאחורי הקלעים, זה היה בשבילי כמו אימפריה שמתרסקת. הוא גם נפל במקום לא צפוי, הוא נפל במקום לא צפוי, כאילו, בשבילו זה piece of cake לעשות את זה, זה פשוט חוסר ריכוז. חוסר ריכוז, והוא כעס על עצמו כל כך, וגם ראיתי את הפנים שלו, הוא כאילו יצא מהמים, שוק. עכשיו, זה פנים שאנחנו מכירים, אילן, אתה יודע, אבל... כן, כן. אתה יודע, הסתכלתי עליו ואמרתי, טוב, תנטרל, וכל פעם שמישהו מהם נפל, פשוט שמתי חומה, עשיתי סוויץ' ואמרתי, סטופ. והגיע הרגע האמת, ואני צריך לעלות, ואני זוכר שאסי ורותם, אסי גם התאמן אצלי, והם היו הכי חמודים בעולם, והוא ירד אלינו, והוא ניער אותי, הוא תפס אותי, והוא אמר לי, מתן, אתה חייב לעבור, זאת אומרת, תנטרל את זה. הם נפלו, זה לא אתה. אתה עכשיו מאפס הכל. אמרתי לו, אסי, הכל בסדר, הייתי קצת בשוק, הייתי קצת בזון. אתה מבין, אבל אנשים, צריך להבין, אני בתור... אתה יודע, גם קואוץ', גם ספורטאי לשעבר, וזה, אני אומר, זה נורא קל להגיד את זה. נורא קל, אתה יודע, לבוא לאנשים, להגיד לך, בואי נעשה, תשים את זה מצד, עכשיו תתרכז, וואי, זה כל כך קשה. בגלל מה שאמרת קודם, זה משפחה שלך, זה האליל שלך מילדות, שזה אבא שלך, זה זה שאתה המאמן שלהם, כל זה, וגם הציפיות ממך כמתן, באופן אינדיבידואלי להגיע לגמר, בלי קשר אליהם. כל הארץ חיכה לך. זהו, בעונה הראשונה, אתה יודע, הגעתי כאנדרדוג. אני חושב שרק עולם הספורט, כמה ספורטאים אתלטים הכירו מי זה מתן בלו, שיש לו את השיטה, והוא עושה ככה וככה, אבל לא באתי כמישהו מוכר, זאת אומרת, כל התוכנית בנו על מטפסים, ורק אני ואדם היינו היחידים, שניים שהגענו לגמר, שאיכשהו הצלחנו להשתחל לחמישייה. כן. וזה היה כאילו שוק, ואז בעונה השנייה, הגעתי פתאום כמישהו שמצפים ממנו, שמחכים ומחכים, ומה יהיה, ולאן תגיע, ואתה בטח תנצח, ואז אני בא עם כל המשפחה, ופתאום הם נופלים, ועוד פעם על הכתפיים שלי הכל. אז אתה יודע, הפן המנטלי שם שוב היה נורא נורא חזק, ואני זוכר שהמסלול הזה, שהוא אמנם הוא מסלול המוקדמות, אתה יודע, הוא אמור להיות הכי קל, מהחצי גמר ומהגמר כמובן, והוא היה לי נורא נורא מתיש. זאת אומרת, זה לא שהיה לי מאוד מאוד קשה מבחינת מכשולים, כמו שמשהו בפנימי שלי, משהו באנרגיה, משהו ב... הייתי תשוש, סיימתי, גמור מהאיכות, מרוסק. אני זוכר שרצו שאני אגיע לחצי גמר יומיים אחרי, וביקשתי מהם דחייה, כאילו, לא יכולתי. זה היה כאילו, פו! כן, כן. יפה, יפה, יפה. רגע, מי כותב לך פה אורן סמאג'ה? ראיתי וחוויתי הרבה דברים כספורטאי, כמאמן, מתן בלו עובד עם הלב, בסוף הדרך שלו מנצחת, אבא שלו יהודה, למי שלא יודע, עשה דרך מדהימה, מגיע לו את כל הערכה בעולם. סחטן, אורן סמאג'ה. לגמרי, איזה חיבור. זה הזדמנות שלי, מתן, ללכת אחורה, ואני מכיר את ההיסטוריה, אבל בוא תספר לכולם איפה הכל התחיל. נולדת בארצות הברית, בעצם יש לך אזרחות אמריקאית. לגמרי, יש אזרחות אמריקאית ושם אמצעי, כן. ושם אמצעי, מתן דילן בלום. אז הכל בעצם התחיל שם, נולדת שם, אבל בוא נלך לפעם הראשונה שבה נכנסת לאולם התעמלות, שאני מניח שזה היה בגיל מאוד צעיר, כי אבא יהודה היה מאמן, ואתי, אמא הייתה גם מדריכה ומאמנת, אבל מתי בעצם הרגשת את ההתעמלות, שזה הבסיס שלך להכל? תראה, אני לא זוכר כמו כל ילד רגיל שלוקחים אותו לאולם ומראים לו את האולם בגיל 5 או 6 או 7,
אני זוכר שכאילו נולדתי בתוך אולם התעמלות, זה מה שאני זוכר. זאת אומרת, זה תמיד היה שם, זה לא זר לי, ואני מדמיין כאילו שגם הלידה קרתה ממש באולם. תראה, זה לא היה רחוק מזה, אם אמא לא הייתה צריכה לעבור קיסרי, בטח הייתה יולדת אותך באולם. נכון, נכון, לגמרי, בבור ספוגים. אז אתה יודע, ההורים היה להם שם אולם התעמלות, בגדול, בלוס אנג'לס, זאת אומרת, ביליתי שם מהסלקל, זחילות הראשונות, העמידות הראשונות, הצעדים הראשונים, מה שאני זוכר כחוויה אישית שלי, היה באמת בגיל 5 או 6, שכבר הייתי בהפועל חולון, באולם התעמלות המיתולוגי, ואני זוכר תחרות ספציפית בגיל 5, שזה היה אליפות ישראל, שפעם ראשונה ניצחתי, ועליתי על הפודיום כמנצח, הרמתי את הגביע, זה הזיכרון הראשון שלי מהתעמלות, זאת אומרת, אני לא זוכר את התחרות, אני זוכר את הזכייה הראשונה, זה משהו שנצרב לי, ומאז אני זוכר פשוט, אתה יודע, כל שנה, זה פשוט חלק בלתי נפרד ממני. כן, אתה חושב שכל הקריירה שלך כמתעמל, והגעת גם להתחרות בלהיות חלק מנבחרת ישראל המאוד מכובדת, נפלת גם על דור של מטורפים כמו אלכס שטילו ופליקס אהרונוביץ', באמת מתעמלים שהם ברמה הבינלאומית הכי גבוהה, והצלחת להתברג בנבחרת המכובדת הזאת יחד עם אח שלך אסף צור, אבל אני תוהה, האם זה הכלים שקיבלת בקריירה שלך כמתעמל, או שזה משהו שבא מהבית שאני חייב לנצח? הרגע הזה שעמדת בנינג'ה לדוגמה, אחרי שהמשפחה פחות הלך לה ואתה צריך לעשות את זה, זה בעצם איזה משהו אני חייב לנצח. עכשיו זה משהו שמההיכרות האישית שלי, אתכם, אותך, את אבא יהודה, שהיה, זאת ההזדמנות להגיד שיהודה בלו היה אלוף ישראל מספר פעמים, מתעמל אדיר, זכיתי להתאמן לצידו באותה נבחרת, אז אני מכיר את האופי שלו, זה תמיד לנצח. פייטר. אז כן, אז אני תוהה אם זה בא משם, אם זה בא מהכלים שקיבלת באולם, אולי זה שילוב של שני הדברים יחד, כי זה משהו פסיכי אצלך גם, לעשות את הקט, להיכנס לאיזשהו זון אחר, ולהגיד זהו, אני עכשיו מנצח. לגמרי, אז תראה, זה קשה לענות על זה, כי כמו שאתה אומר, זה כאילו שזור אחד בשני, זה הולך יד ביד, וזה קצת הביצה והתרנגולת, כי אני לא יודע מה קדם למה, או מה גורם למה, אני יודע שהשילוב הזה של בית שהוא מאוד מאוד תחרותי, אבל תחרותי בריא, לא תחרותי רע, ושדוחפים אחד את השני, ומחנכים למצוינות, החינוך למצוינות, אני חושב שזה ערך שהוא מדהים, אני חושב שזה ערך שהוא גם בעולם הספורט התחרותי, וגם בעולם שלי האישי, זאת אומרת, מהבית. כי אבא היה כזה, כי אמא הייתה מתעמלת אומנותית, האחים הקטנים שלי ספורטאים, אתה יודע, כל הסביבה שלי היא כזאת, אז אני חושב שזה משהו שנדבק בי, ותמיד אני אומר שאתה יודע, לסביבה יש תרומה מאוד מאוד גדולה, אבל יש גם דברים שהם מולדים. אז אני לא יודע להגיד לך באחוזים, אני לא יודע מה גרם למה, אבל זה השילוב הזה של הכל ביחד שגורם לטירוף הזה לקרות אצלי בראש. כלפי חוץ אני יכול להיראות מאוד מאוד רגוע, כי אני מאוד מאוד בתוך הזון שלי, אבל בפנים עוצמות ואש מטורפת. כאילו זה, אתה יודע, אתם, אסי ורותם שם מדברים איתי ואני בכלל לא איתם, כאילו אני לא, אני כאילו עונה כמו רובוט. אני חושב שזה, מה סיפרת עכשיו גם על הקטע המשפחתי וזה, נורא התבטא דווקא עכשיו בתקופת הקורונה שהייתם מבודדים בבית, אז כל הזמן ביניכם, שלושת האחים והאבא, כל מיני תחרויות, אם זה פינג פונג, ואם זה קליעה לתוך וזה, ועם כל מיני שטויות כאלו ממציאים, אז אין ספק שחלק מזה. אבל אני רוצה עכשיו לקחת את הצופים שאיתנו, עוקבים שעכשיו איתנו בלייב צ'אט הזה, אני לא יודע כמה מכם יודעים, אבל באותה מידה שמתן הוא איש ספורט, וממציא שיטת הג'ימנספיט, וספורטאי כזה אדיר, ונינג'ה ומה לא, באותה מידה הוא היה יכול להיות גם יהודה לוי הבא. ואני לא מגזים, כי מתן, הבמה בעצם היא הייתה חלק בלתי נפרד מהחיים שלך לאורך שנים ארוכות. התחלת בגיל 7 בספר הג'ונגל עם תום אבני, ובחכם בשמש בערוץ הילדים, ואחר כך בקטנטנות ו... רשמתי מרקו. לי פה בצד, ובלב, בלב, ומרקו, ומחזות זמר עם השחקנים הכי,
הכי גדולים בארץ, ותוכניות טלוויזיה, וכל זה היה במקביל, להיותך מתעמל, ולא מן הנמנע שאתה יודע, זה דלתות מסתובבות, שהדלת הייתה מסתובבת לכיוון הבמה, והיום היית, אתה יודע, שחקן בתיאטרון לאומי, או מופיע בסדרות טלוויזיה, כי באמת אני כמי שמלווה אותך כל הדרך הזאת, יכולתי לראות את זה בקלות קורה. אז ספר קצת על זה. קטע. לא נגעתי בזה המון שנים. כן, כמו שאמרת, התחלתי באמת בגיל 6. גם, זה קרה דרך עולם הספורט, כמו שאתה יודע. גיל 6, אנחנו, אני ואתה ביחד, עשינו את חכם בשמש. בוא נגיד שבאו לחפש אקרובטים בכלל, שירוצו על במות בארץ ויעבדו עם ערוץ הילדים. זה היה אז עם מיכל ינאי וחנוך רוזן, נדמה לי. נכון, נכון, נכון. עם כל הכוכבים של עינת ארליך וגיל ססובר, וכל הכוכבים הגדולים, יעל בר זוהר. ומה שקרה משם זה כמו, זה פשוט כדור שלג שלא הייתה לו עצירה, זה מטורף, זה כאילו כוח האנרציה. פשוט חנוך שלף אותי ומשך אותי לספר הג'ונגל המיתולוגי עם תום אבני, ועדיין הייתי שם על תקן הספורטאי, זאת אומרת, הייתי עקוף, צפרדע, פיל וזאב, עשיתי תרגילי אקרובטיקה וקיפצתי, ואתה יודע, זו הייתה גם הכנסה יפה לאותם ימים, כספית, וגם מאוד נהניתי, וזו הייתה חוויה לילד, ומשם זה פשוט המשיך להתגלגל, זאת אומרת, רצו אותי פתאום להיות הקוף של מרקו, ואבא לא הסכים שאני אהיה יותר חיות. אז כן. לקחו אותי פתאום, אמרו לי, טוב, אתה יודע מה, אם לא הקוף של מרקו, בוא תעשה אודישן למרקו. ועשיתי אודישן למרקו, והסתבר פתאום, שיש פתאום לי גיל, כנראה... פתאום גילית שאתה יודע לשיר. כן, אתה יודע, לשיר ולשחק ולרקוד ולהיות על במות מול עשרות אלפי אנשים, וכאילו מאיפה זה בא, אתה יודע, זה היה כזה קטע. ואז כן. זה פשוט המשיך, קטנטנות וטום סויר, ואתה יודע, סיסיין שיחה ופרסומות וסרטוני תדמית, וואו, אתה יודע, זה כאילו התחיל בגיל 6, ובגיל 16... פתאום זה היה כבר too much, זאת אומרת, אתה יודע, כבר הגעתי לנבחרת הבוגרים בהתעמלות, וכמו שאתה אומר, שילבתי את שתי העולמות האלה ביחד, וזה היה נורא נורא קשה, כי ממש הייתי יוצא מהבית ספר, בוא נגיד שגם באותם ימים לא היה, אתה יודע, זכויות הילד, אז הייתי עושה חמש הצגות ביום. מטורף. היום היו נכנסים לכלב. מה זה, מטורף, היום יש 3 מחליפים לכל ילד. כן. אז הייתי יוצא מהבית ספר ועושה שיעורים במונית ומגיע לזה וחוזר ב-2 בלילה ובבוקר קם לאימון ונוסע פסיכי לילד. מתן, אבל זה היה בחירה שלך, זאת אומרת, זה משהו שאתה החלטת, זהו, אני לא יכול, אני צריך לבחור? אני חושב שזה היה רגע מאוד מאוד כנה שלי עם אבא ושלי איתך כמאמן, לא דיברנו על זה. ושלי עם המאמן כמובן, עם יעקב לוי, שאימן אותי, שפשוט אמרנו, אוקיי, סטופ, שנייה, אתה עכשיו בנבחרת הבוגרים, הייתי, אני חושב, בנבחרת הנוער, על הגבול של הבוגרים, וזה היה להיות או לחדול, זאת אומרת, זה כבר היה מצב שאי אפשר לשלב את שתי העולמות האלה, וזה היה too much, והיה צריך פשוט לעשות פה או זה, או זה. למרות שאני אחד שמאוד בנפש שלא אוהב לעשות גם וגם, אבל... פה זה פשוט היה או שאתה הולך להיות ספורטאי אולימפי, ואם לא אולימפי אז אתה מגיע לקולג' ופשוט מוציא מההתעמלות את הכי טוב שאפשר, ולומד בארצות הברית ומקבל מלגה בקולג', או שאתה הופך להיות שחקן בבמות בכל הארץ, ואני חושב שזה היה רגע מאוד מאוד קשה, זה היה ככה, אני זוכר את זה, אני זוכר את ההחלטה. היום כשאתה מסתכל, נגיד, כשאתה רואה... אומנים שאתה עובד איתם, היום אתה עובד כמעט עם כל אומני ישראל, ומגיעים אליך... דדלת האחורית, קטע. כן, מגיעים אליך, זה מזכיר לי קצת העבר שלי גם, אבל היום כשאתה רואה את זה, מעבר לזה, שאם אני משליך את זה על דברים שאני עשיתי בעבר, אז אתה יודע, הם מתייחסים אליך לא רק כקואוץ', כמאמן, אלא אתה גם מבין אותם, כי אתה גם היית שחקן וזמר, אתה בא בעצם מהעולם שלהם, אתה לא רק... אתה יודע, אותו מאמן נכון. שבא ואומר, טוב, תעשו את זה וזה וזה, יש בזה הרבה רגישויות גם. אבל האם אתה חושב שהיום כשאתה מסתכל, נגיד, אתה רואה פתאום סדרה טובה, נגיד, הזכרתי את יהודה לוי קודם, שאני מת עליו, נגיד, אתה רואה סדרה עם יהודה לוי, או זה אבי, או אנשים כאלו, אתה לא אומר, יו, אני מרגיש שהייתי יכול לעשות את התפקיד הזה גם, יכולתי להיות במקום הזה, חוזר לך לפעמים, כשאתה שומע איזה שיר טוב, או נזכר במשהו שקשור לבמה?
אני אגיד לך את האמת, בשנים האחרונות כבר לא. זאת אומרת, פעם היה לי את זה, כל עוד זה היה סוג של, נקרא לזה, טרי מהתקופה ההיא, אז כן, הייתי הולך להופעות, והייתי רואה סרטים, והייתי רואה כל מיני מחזות זמר והצגות, והייתי אומר, איי, כאילו, הציק לי באיזשהו מקום. אני חושב שגם עכשיו קל לי להגיד לך שלא, ואם אני אשב ויראה קהל מלא, ומישהו נותן הופעה, או איזה שואו, או איזה משחק מדהים, אני אגיד, וואי, זה שם, אבל כאילו השלמתי עם זה, שאני מגיע לזה בדלת האחורית, זאת אומרת, אני לא יגיע כשחקן, אני כנראה יגיע כמנטור, אני כנראה יגיע כמאמן, אני כנראה יגיע כ... תראה, הגעתי לתודעה הכללית, הציבורית, ככוכב נינג'ה. אתה יודע, כן. בכלל לא חשבתי על זה, שפנו אליי לעונה הראשונה, זה בכלל לא היה... לא הבנו מה הולך להיות מהעונה הזאת, לא הבנו... אתה יודע, לא ראיתי בכלל סרטונים של ארצות הברית, יש הרבה שכן ראו, חקרו את העונות, אני בכלל לא טיפסתי בחיים. זאת אומרת, הכל קרה כזה, אתה יודע, אני לא רוצה להגיד סתם, אבל זה כזה כוח האנרציה, יחד עם המון המון רצון ומוכנות מטרה. דבר הוביל דבר. לגמרי, לגמרי. זה לא שתכננתי ואמרתי, אני אעשה את הנינג'ה, אז אני אתפרסם, אתה יודע, כמו שהיום אנשים יכולים לראות את זה כמקפצה, כי באמת זה מטורף. זה פשוט קרה. אז לשאלתך, לא, אין לי איזושהי חרטה איפשהו, ממש לא, אני מאוד מאוד שלם עם הדרך שלי. אבל נורא קל לך להתחבר, נגיד, אני נזכר עכשיו שחגגנו לי יום הולדת 50 באבימה, והזמנתי אותך לעלות איתי לבמה, לשיר את I'm just a gigolo, ופשוט זרמת עם זה בקלילות, המיקרופון, כן, אתה... לגמרי, זה באמת משהו שנשאר, גם בנינג'ה, אתה יודע, הרבה פעמים אומרים לבן אדם, אל תעמוד עם הגב למצלמה, ותסתכל, ותענה תשובות מלאות, ומסבירים להם, כן. דברים שגדלתי עליהם, אז נורא קל לי כאילו לזרום עם זה. כן. אולי זאת באמת הזדמנות גם לספר קצת על ההרצאות שאתה עושה בשנה האחרונה, גם סוג של לעמוד מול קהל, הופעות, סוג אחר של הופעות, בואו תן לנו איזה ככה כמה משפטים על זה. אז ההרצאה באמת נולדה, ממקום, בעצם מהפציעה, ההרצאה נקראת סלטה עם 9 ברגים, על שם אותה פציעה מפורסמת, שגרמה לי לראות לי קודם. בואי לה, עוד אף אחד לא עשה את האלמנט הזה, כן? לגמרי. סלטה עם 9 ברגים, כן. זהו, זה כל המטרה, שחשבתי על שם להרצאה, אז נורא נורא התלבטתי באמת מה יהיה מאוד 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 מיוחד, ואני זוכר שאז התייעצתי דווקא עם אסי עזר, ונתתי לו כל מיני ורסיות, והוא אמר לי, תחשוב על משהו שהוא ייחודי ביותר למתן, שרק מתן זה ה-DNA של מתן. כן. אז אמרתי, טוב, מה מיוחד, כאילו, מה... ואז זה פתאום נפל לי, זאת אומרת, גם הברזל הזה, גם 9 ברגים, גם העובדה שזה סלטה, וגם יצא שזה אלמנט בהתעמלות, שזה סלטה עם 9 ברגים, זה כביכול לעשות את הבלתי יאומן. אז זאת אומרת, יש פה גם בשם של ההרצאה, את ההרצאה עצמה, שזה לעשות את הבלתי אומן, וללמוד ללכת מחדש בגיל 32, ואני רואה שמי שעוקב אחרינו פה, ומגיב לנו, אגב אילן, זה בחור בשם דימה, שהוא בחור מדהים, שגם היה איתי בנינג'ה, ומסעית עלתה עליו, נכון? מסעית עלתה עליו, וואי וואי. וממש, הוא היה עם אופנוע, ונכנס מתחת למסעית, ובוא נגיד שהוא עבר הרבה יותר ניתוחים ממני, ועבר פציעה מאוד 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 קשה, והחלפת ברך וברזלים בכל הגוף, והבן אדם הזה פשוט, אתה יודע, זה סוג של אנשים שאתה מסתכל ואתה אומר, וואו. וזה גם מה ששאלו אותי, מאיפה הכוחות, אתה יודע, אבל זה משהו שאתה, אין לך ברירה, אתה מבין? אין לך ברירה, כן. והאופי הזה של הספורטאי, של המצוינות, של ה... אתה אומר, אתה יודע, של all out, להיות all out ו... בגלל זה אני תמיד אומר גם להורים של ילדים ספורטאים, שבסוף זה לא רק המדליה שאתה מביא הביתה, אלא הכלים שאתה מקבל לחיים. לגמרי. במיוחד, אנחנו מדברים על הענף שלנו, על ענף ההתעמלות, אבל אנחנו יודעים שזה גם במקצועות ספורט אחרים, אבל שאתה מתמודד לאורך שנים עם פציעות, עם קשיים, עם מסגרת נוקשה, עם סדר, עם משמעת, עם לוח זמנים, אתה יודע לנהל, לומד לנהל את הזמן שלך, אז אין ספק שזה, אני מצדיע גם לך, דימה, מעורר השראה, כן, תודה רבה, כן. הוא כותב, אז באמת, דימה, חבל, אז מה, אני רוצה לקחת אותך, כי אני מסתכל כל פעם על השעון, כי הלייב צ'אט הזה מוגבל בשעה, ואנחנו יכולים לדבר חמש שעות, אני רוצה לקחת אותך לסוג של קאמבק שעשית במכבייה ב-2013,
אחרי שפרשת כבר מהתעמלות, ואז באת אליי ואמרת לי, קואוץ', בא לי עוד פעם להרגיש את המכשירים, בא לי וזה, ואמרתי לך, אתה יודע מה מתן, יש מקביה, בוא נרוץ למקביה, מה יכול להיות? ואני יכול להגיד לך, בתור מאמן, שהיה איתך שם, כל כך התגעתי בך, באת על, על אותו סגנון של ריכוז, שיראית בנינג'ה, או במקומות אחרים בחיים שלך, לא, באת כאנדרדוג, או, אתה יודע, היה שם מתעמלים אחרים טובים מאוד, שכבר הוכתרו כאלופי ישראל וכאלו וזה וזה, ואתה באת, אמרת, אני עושה קאמבק, ומדהים, כאילו, אתה יודע, התחלת לעשות מה עדי כותב פה, התרגילים במקבילים בהפועל בימי שני וחמישי בערב, ובאמת לקחת שם שתי מדליות, גם במקבילים, נכון. גם במתח נדמה לי. אז נכון. בוא תספר לי על הקאמבק הזה, אבל קצר, כי יש לי עוד מלא שאלות. קצר. תראה, זה מאוד מקביל לנינג'ה, זה בדיוק מה שעשיתי בנינג'ה. שמתי לעצמי יד, שמתי לעצמי מטרה, ועשיתי מה שאומרים בספורט, whatever it takes. כמו שאתה יודע, אתה יודע, שיתפתי אותך כמאמן שלי, שיתפתי את יעקב לוי כמאמן שלי, שיתפתי את אבא כמאמן שלי, והלכנו בדרך מטורפת, שהיא באמת להחזיר אותי back on track, ולחזור לתת בראש, ו... עשינו את זה אחרי שכאילו התחלתי לימודים, והיה לי נורא נורא קשה, והרגשתי שאני לא שלם. שכאילו לא שפרשתי, כאילו הפרישו אותי החוצה, ואמרתי, אני רוצה לפרוש בצורה מכובדת, אני רוצה לצאת עם מדליה, ויצאתי עם שתיים מהמכבייה, שזה היה מדהים. זה כאילו... ואני רוצה להגיד לך שאני למדתי משהו נורא חשוב בשלב הזה, למרות שכבר הייתי מאמן הרבה שנים, אבל אני זוכר שאמרתי לך, מתן, הכי חשוב זה להיות יציב. זאת אומרת, גם אם לא תעשה את האלמנטים הכי מטורפים בעולם וזה, תעלה, תרביץ, תרגיל יפה, נקי, מההתחלה עד הסוף, יש לך סיכוי. וככה עשית, היית סופר יציב. יציב. אני זוכר את התרגיל שלך במקבילים, יש לי אפילו תמונה שאני עומד שם בצד ליד המקבילים, ומסתכל עליך, דפקת אחלה תרגיל, על המתח בכלל לא ציפינו, אבל אתה יודע, ככה זה בהתעמלות, כשאתה עולה ועושה תרגיל שלם מההתחלה עד הסוף ונקי, אז יש סיכוי לנצח אחרים, וזה מה שעשית. זה אגב בדיוק מה שקורה בנינג'ה, כי אני אגיד לך מה קורה שם בנינג'ה, יש איזו תחרות, לא כולם, כולם מגדירים את עצמם כספורטאים, אבל לא כולם באים ספורט תחרותי מקצועני, ויש שם המון המון תחרות, אתה יודע, ובתחרות הזאת אני כאילו לא חלק מהמשחק, אני תמיד הדרתי את עצמי, ולא לקחתי חלק בכל ה... אתה יודע, כל הטרשטוק מסביב, כי זה אף פעם לא עניין אותי, אתה מבין? כי הייתי יציב, ידעתי שאני צריך לבוא, ולתת עבודה וללכת הביתה, אתה מבין? וזה מה שעזר לי. זה מצחיק אותי שם, אתה יודע, אנחנו מכירים את זה, אבל הרבה פעמים, אתה יודע, נגיד בנינג'ה, שכל אחד שמגיע לשם כבר היה אלוף פה והיה אלוף שם, וזה, והתארים שמדביקים לאנשים שם לפעמים הם לא קשורים... כן, זה טלוויזיה. אבל זה טלוויזיה, זה ברור, זה מובן. כן, כן, מה לעשות. אבל אנחנו לוקחים את זה ככה בחיוך, מבינים את זה. ברור, ברור. אז היה, אני הולך טיפה אחורה, היה את הקריירה של ההתעמלות, אמא במקביל לבמה, והחלטת שאתה ממשיך עם ההתעמלות, אחר כך היה את הצבא. אחרי הצבא בעצם, החלום שלך היה לנסוע ללמוד בקולג' בארצות הברית, נסעת. נכון. קיבלת נכון. שם סוג של חצי מלגה במלגת לימודים, אבל הייתה תקופה קשה שם. כן, לא פשוטה בכלל. זה היה ב-2009, המשבר הכלכלי הגדול בארצות הברית. הגעתי באמת בלי מלגה, לא הייתה לי מלגה ביד, וזה עוד יד ועוד מטרה שסימנתי לעצמי, דיברת על ספורט כדרך חיים. אז שמתי לעצמי מטרה ושיתפתי אתכם, ואמרתי לכם, אני טס לארצות הברית, כמו שאומרים, אתה יודע, בעברית, רס בין אמו. לא מעניין אותי. אני נוסע, ואני הולך להראות למאמן האמריקאי, שמתן בלו לא פרייר, וזה בדיוק מה שעשיתי. ואחרי 3 חודשים של אימונים מפרחים, הוא ניגש אליי ואמר לי, I really appreciate your job, אני מאוד מבסוט על מה שאתה עושה, וכל הכבוד, ואתה מקבל חצי מלגה, והתקופה שם שברה אותי. גם לבד, גם קר, גם מנוכר, גם משבר כלכלי, היה לי נורא נורא קשה, וחזרתי לארץ. גם לטפל בחבר שעובר ניתוח ונפצע. נכון, נכון. חבר טוב נפצע שם, קרע את הבייספס, ואני הייתי שם לעזור לו, ובאמת, תקופה. תשמע, זה חוויות בסוף, זה כיף. אין ספק. מתני, בוא ככה לקראת, אנחנו כמה דקות לפני סוף הרעיון, אני רוצה טיפה לספר על כל הנושא של הג'ימנספיט. זה, למרות זאת שבאמת, אני חושב שאין אחד היום שלא יודע על מה מדובר, אבל
אבל בשביל אלו שאולי לא כל כך, לפעמים שואלים אותי, אז מה זה ג'ימנסטיקס? זה ג'ימנסטיקס? כן, זה... כן. אז... זו שאלה שאני שומע המון. מה ההבדל בין ג'ימנסטיקס לג'ימנסטיקס? אז באמת, תראה, הג'ימנסטיקס זה שיטת אימון שלי, רגע, חיברתי מתן. היא רשומה כפטנט, כסימן מסחר עולמי. כל הקטע שלה זה שהיא מבוססת על ג'ימנסטיקס. זאת אומרת, זה לא שהמצאתי פה משהו, אתה יודע, שלא ראו אותו או לא שמעו. כל הקטע זה לקחת את העולם הזה ולהנגיש אותו לקהל הרחב. ופה ההמצאה בעצם. החידוש הוא שזה לא רק ספורט תחרותי, ג'ימנסטיקס ארדקור, של ילדים שבאים בגיל 5 ואומרים להם בגיל 8 זה מאוחר. לא. באים אנשים בני 30, בני 40, בני 50. כל אחד יכול. כל אחד יכול, בכל גובה, בכל גיל, בכל משקל. אנשים באים, שמים לעצמם מטרות, שפגטים, קשרים, עמידות ידיים, סלטות, גמישות כללית, אתה יודע. ופה בעצם... בסוף הדברים הכי פשוטים הם הכי גאונים, אתה יודע. הדבר הכי פשוט, לקחת את משהו שעשית אותו כל החיים. כאילו, אנשים יכולים להגיד, איך לא חשבתי על זה קודם, אבל... הפשטות שבזה... הפשטות. כן, יעלי כותבת לך כל כך הרבה השראה, איזה כיף. מתן, אם היום היית זוכה במלא מלא כסף, מיליונים של שקלים ודולרים, שלא היה לך שום דאגה לגבי עתיד כלכלי, מה היית עושה? מטייל בעולם, אני אעשה את זה גם בלי כסף, מטייל בעולם, עושה סנובורד, קצת על הים, עושה ספורט, פשוט עושה ספורט, כאילו ספורט וצלילות ואיפה שאפשר, וצניחות ממסוקים, ואתה יודע, ספורט אקסטרים, אבל לא צריך כסף בשביל זה. אוקיי, לא, אבל היית ממשיך להתעסק, היית ממשיך לעשות ג'ימנסטיקס? לגמרי, חובה. חלק מה-DNA שלי, זה חלק ממני, אני אוהב לעזור לאנשים, אני אוהב לקחת אותם דרך, אני אוהב לעזור להם, להגשים את החלומות שלהם, אני אוהב להראות להם שהכל אפשרי, ומאז הפציעה זה לגמרי נהיה גם, אתה יודע, שבאמת הכל אפשרי, שאנשים שנפצעים פונים אליי ואני עוזר להם להשתקם. אז זה כיף. שזה הדבר הכי גדול, אתה יודע, מה שאתה לוקח ומנחיל לאחרים, בסוף זאת המורשת שלך. אתה מבין, אתה לוקח את הכלים שקיבלת, אנחנו פה בפסאז' הזה של החיים, היית מתעמל, היית שחקן, היית זמר, אתה עושה ג'ימנסטיקס, עושה קרוספיט, נינג'ה, את כל הדברים האלו יחד, אתה שם באיזה שק אחד, ובא לאנשים ואומר, בוא, אני נותן לכם ממני גם. נכון, לגמרי. ועל הדרך מתפרנס מזה, וזה גם חשוב. נכון. יפה. מתנילה, לפני שאני עובר איתך לשאלות של, זה עובר מהר, זה פשוט עובר מהר, אני עובר איתך לשאלות תכף של או-או, שאלות... this and that, מה שנקרא, מהר, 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 אתה צריך לענות לי עליהם. היו לי עוד מלא דברים שכתבתי פה, אבל אתה תהיה חייב לבוא שוב לעוד רעיון. אחד המאמנים שלך, יעקב לוי, תותח, אלוף אמיתי מכל הבחינות, אוהב, אוהב, איזה כיף, וירטואוז. יאור גם שאל אם אתה נותן שיעורים על עמוד, ריקוד על עמוד, אבל לא, עוד לא, יאור, תרגיע. תרגיע, אוקיי. אז לקראת השאלות הקצרות, אני קודם כל רוצה בהזדמנות הזאת, לפני שאנחנו מסיימים, כי יכול להיות שזה ייחתך כזה מהר, להגיד לך שאני מת עליך, ואני אוהב אותך אהבת נפש, אתה כמו בן בשבילי. אני אוהב את המשפחה שלך, את אבא יהודה ואמא אתי, זה שניהם אחים שלי בלב ובנשמה, אני אוהב את שון המדהים, החתיך, הסטאר, את גל המטורף, העילוי הזה שעושה את הבלתי אומן, ואנחנו עוברים לשאלות של או-או. ים המלח או כנרת? אוף. ים המלח. מהר, מהר, מתן, אין זמן. מחשב או טלוויזיה? מחשב. אירופה או אמריקה? אוף, אמריקה. שוקולד, חלב או מריר? מריר. מירי מסיקה או שרית חדד? מירי חדד. ימין או שמאל? וואו, איזה שאלות קשות, אילן. יד ימין או יד שמאל, תחליט. ימין, אוקיי. אביב גפן או יונתן גפן? אביב. סיינפלד או חברים? חברים. חברים. בוקר או ערב?
בוקר. פיצה או סושי? סושי. וויסקי או וודקה? וויסקי. פוטין או טראמפ? פוטין, קל. קל, פוטין, הרבה. רוב הספורטאים אומרים פוטין. כלב או חתול? כלב. מקופטרת או טישרט? טישרט, בלי חולצה, אתה רואה. מה היא צועקת שם? היא צעקה שם משהו ניצן, לא? כן, בחדר השני, אני לא שומע. נעלי ספורט או כפכפים? כפכפים. אהבה או כסף? אהבה. מתן בלו, אנחנו נסיים במילה הזאת, אהבה. היה לי העונג והכבוד. ניצן כותבת לך, תביא כלב, תביא לי כלב, היא כותבת לך. נביא, אין בעיה. היה לי העונג והכבוד. אנחנו שנינו מאוד התרגשנו לפני הרעיון הזה. החיבור בינינו הוא חיבור שהוא לא ניתן להסבר במילים, כי כשאתה עובר תקופת חיים שלמה, אתה היום בן 32? אני היום בן 32, כן. 32, ואתה מכיר את הבן אדם 32 שנה, אז אנחנו, זה כבר מעבר לכל זה, וכשאתה עובר את השעות המיוחדות האלו של להיות באולם ביחד, לנסוע לחול ביחד, להתמודד בקשיים, קשיים ביחד, כל הטיולים שעשינו בחיים, אם בתור, אתה בעצם היית הילד הראשון שלימור ואני התייחסנו אליו כמו אל ילד שלנו, עוד לפני ששיר ועדי נולדו, אז ההיכרות היא באמת ככה, אתה יודע, משולבת בכל כך הרבה דברים, ורקומה ב... משפחה. כן, כן, לגמרי. אז היית נהדר, היה כיף לראיין אותך, אתה תותח על, תמשיך להצליח. אמן. ואני מקווה שהכל יסתדר עם הרגל, אני יודע שאתה צריך לעבור עוד טיפול או משהו. נכון, כן. עובד על זה ולא מוותר, אתה מכיר אותי. אז מתן, אתה באמת השראה לכולם, תמשיך לעשות את זה, ותודה רבה לך, שבת שלום, אוהב אותך. תודה רבה, שבת שלום, אוהב מאוד, תודה. ולכל החברים, כל מי שצופה בנו כעת, ביום ראשון מירי נבו, מלכת ערוץ הספורט, אז כנסו לראות אותנו עם מירי נבו, מתן, היית תותח על, להתראות לכולם. תודה רבה, חברים, תודה אילן. ביי, להתראות. ביי, ביי, תותח.